שלום. מי אתם? אנחנו מהנוער עובד מבית ספר קוגל. כן. עושים פה סיור בשכונה. למה? מה יש לנו פה? אנחנו באנו לראות קצת את המציאות. אנחנו נוסעים אחר כך לכיכר המדינה. מה זה המציאות? המציאות של כן. ההפרטה, של העוני, כן? את ההזנחה. את ההזנחה של המדינה. אבל מעניין, זה לא רק אתם באים לפה. נכון? למה? כאילו, מה אנחנו שונים מאחרים? לא, אתם לא שונים. אבל יש פה מאבק, ואנחנו באים תקשיב, אנחנו מרגישים פה, פייר אני אומרת. אני פשוט רצתי, כי הבן שלי אמר, אמא בואי תראי עוד קבוצה. אנחנו מרגישים כאילו אנחנו בגן חיות. באים לפה קבוצות ומראים את החיים שלנו. אנחנו לא כאלה שונים. ברור. זה שמזניחים את השכונה בסדר, אבל אני לא מוכנה שהנכדים שלי יבואו, יצאו מהבית ויצביעו עליהם. תסתכלו, תראו. אנחנו לא מצביעים על אנשים, אנחנו באים לספר את הסיפור. סליחה, אבל אנחנו יוצאים מהבתים, ואנחנו רואים אתכם, זה קבוצות שלמות שבאות לי בבתי ספר, ומראים... זה בשביל להעלות את המודעות. לא, אבל לא בצורה כזאת. לא, אני נפגעת שאני יוצאת מהבית, או שחוזרת מהעבודה, זה חיילים באים, קבוצות של חיילים קצינים, באים לשכונה שלנו ומצביעים עלינו. לי זה לא נעים. פייר, אני אומרת לך, לי זה לא נעים. אני יוצאת מהבית שלי ואני רואה את הקבוצות האלה, אני אומרת, סליחה, מה, אני בגן החיות עכשיו? אני חיה? זה לא להשמיץ אתכם. לא, אוקיי, אני מרגישה, לי זה מפריע שבאים לפה קבוצות ומצביעות על השכונה, אליי, לכו לעירייה, לכו תצעקו שם, לא אלינו. אבל הם לא מכירים את הסיפור, אנחנו באים להשמיע. לא, סליחה, מאיפה הם באים אלו הקבוצות האלה? מאיפה אתם באים? מחולון? כולכם מחולון? רגע, השכונות שלכם יותר טוב וג'סיקה, יותר טוב מהשכונה שלי? יפה, לכו תצביעו שמה. לא, סליחה, לכו תצביעו על המקום הזה. יש פה סיפור ייחודי, עם הסיפור של ההפרטה. לא, תקשיב. המאבק בחכשורי ובקבלן. מותק, תקשיב. לי זה מפריע, ולכל השכונה זה מפריע, פשוט לא תופסים אתכם. אני כבר התרעתי בעירייה, אמרו מי הם? באים אליכם לקבוצות? מצביעים עליך? אמרתי כן, לא מאמינים. עיתונאית, דיברתי עם עיתונאית, היא לא מאמינה, היא אומרת, היא פשוט לא מאמינה שזה קורה. עכשיו אמרתי, הבן שלי אמר, אמא בואי תראי יש קבוצה, אמרתי, אני חייבת להסריט, שיראו את כל הילדים האלה שבאים עכשיו לראות את הקבוצה. מבינה? אני חייבת, אני רוצה להוכיח את זה שבאים לפה, אוקיי? אנחנו באים לטובתכם. זה לא לטובתנו, זה פשוט אותי זה משפיל. כי אני לא מרגישה כזאת מסכנה, לא מרגישה. תאמין לי, בואו תראו, אנחנו לא מרגישים כאלה מסכנים. תקשיב, אין דבר כזה. פה לא תעשו את זה פה בשכונה לתושבים שלנו. לא, נשמה מותק שלי. לי זה משפיל. אני מבין מה שאת אומרת, אבל שוב, אנחנו לא באים להצביע, להגיד, תראו, עניים מסכנים. לא. זה לא הסיפור, אני מרגישה ככה. אבל אני מרגישה ככה. אבל אני מרגישה ככה. הסיפור פה הוא ההפקרות של